שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית 3 ברשת. מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והנושאים הבוערים ברשתות החברתיות. אבל קודם, כמו שאמרנו, עדכון החדשות. פותחים עם חג הפורים, לקראת החג שהחל ביום חמישי בערב, בין ראשון לחמישי, צפויים להימשך היום הדיונים בנוגע למתווה שיחול במהלך החג. פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, התייחס ואמר היום כי על פי התחזית אין מנוס מאכיפת סגר לילי. מוקדם יותר כתב שר הבריאות יולי אדלשטיין ברשתות החברתיות כי משרד הבריאות יפעל כנגד חגיגות הדבקה המוניות כלשונו. עוד הוסיף כי יפעל לקיים עוצר לילי והפחתה משמעותית של התחבורה הציבורית בימי הפורים. הדברים נאמרים ברקע לעליית מקדם ההדבקה ולהמשך מבצע החיסונים שכעת עומד על למעלה משלושה מיליון שהתחסנו במנה השנייה, ובסך הכל כארבעה וחצי מיליון אזרחים שהתחסנו לפחות במנת חיסון אחת. לעניין הבא, השופטים במשפט ראש הממשלה בנימין נתניהו הכריעו אמש כי שמיעת שלב ההוכחות בתיקי האלפים תחל כשבועיים לאחר הבחירות. כמו כן, בהחלטתם מתחו השופטים ביקורת על היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט ועל הפרקליטות. זאת בעקבות האישור לפתיחת החקירה שניתן בעל פה ולא בכתב. מיד נדבר עם אבי בלוך, כתב סרוגים, בעניין הזה בדיוק. היום י' א' באדר מציינים 101 שנים לקרב המפורסם שנפלו בו לוחמי תל חי על הגנת היישוב היהודי, ביניהם החלוץ יוסף טרומפלדור. מוקדם יותר נערך טקס ההזכרה ובו התייחס ראש הממשלה למבצע החיסונים וגם העביר מסר נוקב לאיראן. הרקע הגליל הפורח, הירוק, אני אומר לכולם, לכו להתחסן וקבלו את התו הירוק ונחזור ביחד לחיים שאנחנו זוכרים וכל כך אוהבים. ואני אומר, גם אם חשוב מה שאמר, לא פחות חשוב ויותר חשוב מה עשה. קרב תל חי הסתיים בעזיבה זמנית את האזור, אבל הודות לדביקות במטרה של טרומפלדור וחבריו, הוא יושב מחדש. הקרב החזיר ליישוב בארץ את האמונה בכוחו. למדנו שאנחנו יכולים לסמוך קודם כל על עצמנו. ולאחר שנה בה נאסר על התקהלות במתחמי תרבות, אוהדים מורשו להיכנס אתמול היציעים במשחק כדורסל בהיכל מנור המבטחים, והוא התקיים משחק בליגת העל הישראלית בין מכבי תל אביב ועירוני נהריה. האוהדים שמחו ונרגשו על השינוי המבורך שהתאפשר תוך כדי הקפדה על מתווה התו הירוק של משרד הבריאות. על מה שקורה בכדורסל בארצות הברית נדבר בהמשך. עכשיו לתחזית מזג האוויר, היום מעונן חלקית כאשר במרכז הארץ ובדרומה צפויים ממטרים מקומיים. הלילה ומחר יוסיף להיות מעונן חלקית. הטמפרטורות תרדנה מעט, בדרום הארץ ייתכנו עדיין ממטרים מקומיים מלווים בסופות רעמים בודדות. זהו, עד כאן עדכון החדשות. עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, מדברים על מה שחם ברשתות החברתיות. מתחילים עם העניין שמסעיר את הרשתות כבר חצי יממה. בית המשפט המחוזי בירושלים הודיע אתמול כי שלב ההוכחות במשפטו של ראש הממשלה נתניהו יחל רק לאחר הבחירות. התאריך שנקבע הוא החמישי באפריל, והדיונים צפויים להיות מפרכים במיוחד. העדים צפויים לעלות בזה אחר זה שלוש פעמים בשבוע, כאשר כל דיון יארך לא פחות משש שעות. משמעות הדבר היא שראש הממשלה יהיה חייב להיות נוכח שלוש פעמים בשבוע בבית המשפט, כאמור שש שעות. כצפוי, גורמים במערכת הפוליטית ניצלו את המצב שנוצר לצורכי תעמולה. יאיר לפיד מיהר לצייץ בעניין, כתב הבוקר, זה לא שפוי שיהיה ראש ממשלה בישראל שמבלה חצי מהשבוע בבית משפט. ישראל זקוקה לממשלה שפויה. האתגרים שעומדים בפנינו הם אדירים. אבל יאיר לפיד כנראה שכח להזכיר שהחלטת השופטים כללה חלק נוסף. השופטים קבעו כי נפל פגם בהתנהלותו של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, בכך שלא נתן אישור בכתב לפתיחה בחקירה. אם כי הם הדגישו כי בשלב הזה הם לא פוסלים את כתב האישום. הכתב המשפטי של גלובס, אבישי גרינצייג, הסביר בציוץ כי משמעות ההחלטה היא שהיועץ המשפטי לממשלה יצטרך להעיד ולחקר על ידי סנגוריו של נתניהו בהליך במסגרתו דיוני ההוכחות
על שאלת האישורים, לא פחות ולא יותר, הוא כותב. הצייצן האלמוני אדם גולד הגיב גם הוא להתפתחויות וראה את אי מתן האישור לחקירה באופן יותר חמור. לדבריו, מחדל הפרת הוראות החוק, חוק היסוד שהסדירו כיצד יש לחקור ראש ממשלה, הפרו אותם. חוק היסוד אינו מגן רק על נתניהו האדם, אלא על נתניהו שליח הציבור. כשבית המשפט בוחר לקיים את המשפט אחרי שהתגלה שהיועץ המשפטי פעל בניגוד לדין, הוא מהדהד את פרופסור גביזון שחזתה שלנתניהו אין סיכוי לקבל משפט צדק. אז אדם שלנו אומר שגביזון בעצם צדקה. כדי להבין יותר לעומק את המשמעות של ההחלטה, נגיד עכשיו שלום לכתב המשפטי של אתר סרוגים, אבי בלוך, צהריים טובים. צהריים מבורכים, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? שבח לאל, שבח לאל. בוא תספר לנו, תעשה לנו קצת סדר קודם כל, מה בדיוק אמר בית המשפט ומה המשמעות לראש הממשלה נתניהו? אז ככה, קודם כל בית המשפט מוציא שלוש החלטות נפרדות בעניין, קודם כל באמת עניין קיום הדיונים, שלוש ימים בשבוע, יום שני, שלישי, רביעי, בכל שבוע בין 9 בבוקר לשעה 3:30 בצהריים. החלטה נוספת היא בנוגע באמת לאישורי היועץ המשפטי לממשלה. שם ההחלטה מתחלקת לשניים, קודם כל בית המשפט דוחה את בקשת סנגורי נתניהו למחוק את האישומים בתיקים 1,000 ו-4,000 בשל היעדר אישורי היועץ המשפטי לממשלה. בעניין הראיות שהושגו טרם אישורי היועץ המשפטי לממשלה, אז בית המשפט אומר שהוא ידון בזה בהמשך. ההחלטה הנוספת היא שבקשה לפסילת ראיות שהושגו בצורה לא חוקית, הבקשה הזאת תידון בהמשך, ואז בעצם יוחלט לגופם של הראיות האם לפסול אותם או לאשר את קיבו. אוקיי, ומה המשמעות עבור היועץ המשפטי מנדלבליט? אנחנו ראינו הרי שהם הגיבו לנושא הזה שכתב האישום ניתן רק באמצעות אישור בעל פה. יכול להיות שמנדלבליט עצמו ימצא את עצמו בצד הנחקר? ככל הנראה שכן, ככל הנראה. יש הערכה אצל סנגורי נתניהו שישנם לא מעט פעולות שנעשו בטרם היועץ המשפטי אישר אפילו בעל פה את החקירות, ולכן ראש הממשלה, סליחה, היועץ המשפטי לממשלה יצטרך לעלות על דוכן העדים, שם יחקרו אותו בתביעה ובהגנה על עניין האישורים, מתי הוא נתן אותם, איך הוא נתן אותם, כמה הוא נתן אותם בדיוק, וככה בעצם נדע מה בית המשפט, קודם כל נדע מתי בדיוק באמת הדברים נעשו, כי במשפט פלילי אפשר רק להעיד בכתב, צריך ממש להגיע ולתת עדות ממש מפי האדם, ואז ככה אנחנו נדע מתי הדברים נעשו, מתי החקירות נעשו, ולפי זה האם פעולות החקירה שנעשו בעניין ראש הממשלה כולן נעשו לאחר אישור בעל פה של היועץ המשפטי לממשלה, או חלקם לפני כן. אוקיי, ובכל זאת שאלה ממש קטנה לסיום לדעתך, יכול להיות שנגיע למצב של פסילת כתב האישום ממש? לדעתי לא. נגיד לך את האמת, בעניין אישורי היועץ המשפטי לממשלה כבר ביום הדיון די הימרתי מה היו תוצאות הדיון, ואתמול ככה הושלם הנקודה האחרונה. ושלמה, כן. זה היה די ברור שיש פה פגם, אי אפשר להתעלם מזה, אי אפשר להגיד שההתנהלות של היועץ המשפטי לממשלה ורשויות החקירה היו כאן בסדר, הם ממש היו לו בסדר, ובכל זאת היה ברור שכתב האישום הזה לא התבטל, לא משנה מה. כן, אבי בלוך, כתב סרוגים, תודה לך, אנחנו כמובן נתעדכן בהתפתחויות, תודה. כל טוב. זהו, עכשיו לנושא הבא שלנו, הממשלה צפויה להתכנס היום ולדון באפשרות להטיל סגר לילי מחשש להדבקה במסיבות הפורים. בינתיים ההתנגדות ברשתות לחיסונים נמשכת וגם ההשוואה מקוממת לשואה. העיתונאי נדב אייל צייץ בעקבות עוד פוסט מזעזע בפייסבוק וכתב ההשוואה החוזרת והנשנית
בין השואה ובין מבצע החיסונים היא בפשטות סוג של הכחשת שואה. פייסבוק לא מטפלת בזה כמובן. אושיית הרשת, אבישי עברי, ענה לו בציוץ אחר. לפני פייסבוק, איפה התקשורת הישראלית? כשמתנגדי ההתנתקות עשו הפגנה עם טלאי צהוב, זה פתח את כל תוכניות התקשורת וכיכב בכל המעדורות, בכל הערוצים, בכל השבוע. אז נכון שסף הסבילות השתנה מאוד מאז 2005, אבל תבדוק אצלך במערכת מי סבור שזאת הכחשת שואה הפעם. בתוך כך, מדענים קראו היום למנכ״ל פייזר לדחות את ביקורו בישראל לאחר הבחירות, זאת מכיוון שמדובר לכאורה אולי בהתערבות בבחירות. מגיש הפטריוטים ינון מגל כתב בנושא, תמיד אמרו לנו שמדענים עוסקים במדע, רופאים ברפואה ואנשי אקדמיה בלימוד, מזל שהם לא ביקשו להפסיק את הספקת החיסונים לישראל, כי זה עוזר לביבי, לזה קוראים פתולוגיה. בין לבין נשמעות ברשתות ביקורת חריפה גם על הרעיון שהתקיים אתמול בערוץ 13 עם מארגן מסיבות פורים, כך כתב אריאל אלחרר. האיש שמארגן מסיבת פורים המונית ביום חמישי מתראיין בגאווה באולפן טלוויזיה ומצהיר, שום דבר לא יעצור אותנו. אם זה היה חרדי שאומר את זה, המשטרה הייתה כבר מזמן מחכה מחוץ האולפן. צבועים. שלום עכשיו לאיש התקשורת, אריאל אלחרר. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. בוא ספר לנו קודם מה דעתך באמת על הרעיון הזה שהיה אתמול בערוץ 13. תראה, כאחד, כעיתונאי חרדי שסיקר באמת את כל הרדיפת החרדים במהלך הקורונה, שראיתי זה אתמול, חשכו עיניי. אני במשך שנה רואה כל יום, כמעט כל יום מהדורה מרכזית נפתחה, שבה משמיצים את החרדים, קוראים להם מפרי הנחיות, קוראים להם מפיצי מחלה. יושב מישהו בגאווה באולפן של ערוץ טלוויזיה בישראל ואומר, יש 2,000 מסיבות כאלה, אנחנו נפתח למרות כל ה... למרות אף אחד לא יעצור אותנו. כשחרדי רואה כזה, הוא מתקומם. זה בכל הקבוצות הוואטסאפ החרדיות הסתובב הציוץ הזה, וקיבלתי עשרות תגובות של אנשים אומרים, איך אפשר לשתוק, איך הפוליטיקאים שותקים שרואים כזה דבר. אם זה היה חרדי, כמו שכתבתי, מזמן היה שם כבר משטרה מחוץ לאולפן. הבנתי, ותראה, אנחנו באמת רואים, זה לא פעם ראשונה, איזשהו יחס שונה בין החרדים לחילונים בצורה כמעט עקבית בתקשורת. מה דעתך על הנושא הזה? מה אומרים בציבור החרדי על האיפה ואיפה הזו שעושים? אז זה מה שהציבור החרדי בעצם זועק, שרון חולדאי אמר השבוע, רון חולדאי אומר השבוע, אנחנו לא נחכה לישיבת ממשלה ונפתח את מוסדות הלימוד. שאדמור מוויז'ניץ אמר את זה, מרץ עשו עליו קמפיין, זה שמיצו אותו בכל מקום, קראו לו לעצור אותו. אבל שרון חולדאי אומר את זה בסדר, שחילוני אומר את זה בסדר. אני רוצה להגיד לך שאני ועוד כמה חברים ידענו שקיימים מסיבות קורונה, מסיבות מחתרתיות בתל אביב, בזמן שהמשטרה הייתה בבני ברק ובתל אביב חגיגו במסיבות מחתרת, ואותם לא סיכרו ואותם לא אמרו. ואני הלכתי עם עוד כמה חברים עיתונאים ונכנסנו למסיבות האלה והתקיימו במשך כל הקורונה, ואנחנו זעקנו, אבל היינו מיעוט, היינו כל בודד, שאמרנו, תקשיבו, למה אתם משמיצים את הציבור החרדי? אין בעיה, אנחנו צריך לשמור על ההנחיות, אבל גם הציבור החרדי, וגם הציבור החילוני לא שומר, למה רק לשים פוקוס על הציבור החרדי? אבל אתמול, שזה כבר הגיע לפריים טיים, שזה מגיע לערוץ 13, שבן אדם יושב באולפן ומציר שאנחנו נפתח, ויש 2,000 מסיבות כאלה בפורים שעורכות להתקיים, ודממת הלכות, בעיני העיתונאים, בעיני הפוליטיקאים. אז מה בעצם צפוי לנו בחג הפורים? בוא ניתן איזושהי שאלה לסיכום. מה דעתך על המתווה שאמור להיות, ומה דעתך היה היחס של הציבור החרדי בחג הפורים? אני חושב שהפורים הזה יהיה מרד חילוני יותר מאשר מרד חרדי. אחוזי הדבקה בציבור החרדי יורדי, הציבור החרדי רגוע, ויהיה מרד חילוני, ואנחנו נראה עשרות או מאות יהודים של הפרת הנחיות המוניות בערים חילוניות, ונראה איך התקשורת תתייחס לזה, אנחנו מחכה. לדעתי שום סגר לא יועיל, ואנשים יצאו לרחובות בהמוניהם. הבנתי אותך, אריאל, אנחנו באמת נחכה ונראה. בכל מקרה, אנחנו רוצים לאחל לך חג פורים שמח, לך ולכל הציבור, גם החרדי וגם הכללי. תודה לך. תודה, פורים שמח.
זהו, אז אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרצרה, מיד חוזרים, תישארו איתנו. ובעיניי לגיטימי וראוי, הוא חותם על צווי הרחקה, יש כל מיני פינויים שקורים בשטח, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב כאן הוא שבסוף מי שמקבל את ההחלטות מגיע ופוגש את המציאות בעיניים, רואה אותם בצורה פרונטלית, ואחר כך שיקבל את ההחלטות שלו. הבנתי, אז אתה יודע, עכשיו אחרי שראינו את התמונות האלה, באמת לדעתך אנחנו רואים פה איזשהו שינוי ביחסים, או שמדובר פה על איזושהי מחווה ריקה? תראה, אני חושב שמוקדם לחגוג. יש עוד המון המון כברת דרך שצריך לעבור כדי, אתה יודע, להפשיר את היחסים בין נוער הגבוהות לצהל ולמשטרה. אבל כן, אני חושב שיש פה איזשהו קריאת כיוון של אלוף פיקוד וראש המנהל האזרחי, שהם מגיעים למקום ופוגשים. חבר'ה, לא מדובר באויבים, באנו לפגוש אנשים שהם מהעם שלנו, נוער שאולי אנחנו לא מסכימים כל מה שהוא עושה, אבל אנחנו איתו, וצריך לראות איך מגשרים על הפער הזה. בוא תספר לנו קצת על חיי היומיום והיחסים היומיומיים בין נוער הגבעות וחיילי צה"ל באזור. תראה, נוער הגבעות זה מושג מאוד אמורפי, יש המון המון אנשים שעונים להגדרה נוער הגבעות, וגם אצלם זה מאוד משתנה. אצלנו ביצהר היחסים הם חמים ומצוינים, אנחנו בקשר צמוד כל הזמן עם הדרגים בצה"ל, יש מקומות אחרים שזה קצת פחות, יש מקומות שזה המון המון פחות, אלוף הפיקוד חולטם לפעמים על צווי הרחקה מנהליים, אלה חלק מנערי הגבעות, אבל אני חושב שבעיקר מה שחשוב הוא העתיד. בסוף אנחנו חיים פה ביחד, הדבר הזה קיים, וכשאלוף הפיקוד מגיע ורואה ונפגש ושומע בצורה בלתי אמצעית מה חושבים עליו, זה הדבר הכי טוב שיש כדי שנוכל להתקדם, ובסוף כולנו אחים, כולנו רוצים לחיות פה ביחד בגבעת הארץ הזאת. כמובן, ובכל זאת אני רוצה לשאול שאלה לסיום. בשנים האחרונות, ברקע לאותה פגישה, יש איזשהו שינוי, זאת אומרת, מהניסיון שלך, מה שהיה לפני כן ומה שיש היום, מבחינת היחס של חיילי צה"ל? אני חושב לא רק חיילי צה"ל, בכלל, כלל המערכות, אני חושב שיש שינוי מאוד גדול בשנים האחרונות. הם הרבה יותר מגיעים בראש של להקשיב, לראות איך אנחנו מגשרים על הפערים, לראות איך אנחנו רואים את הבעיה לא בכוח, לא באלימות, אלא למנוע אותה בשיח ובדיבורים, ובסוף לענות על הצרכים של אותם נערים. אני חושב שזה תהליך שהוא חיובי מאוד, והמפגש הזה של שום, הוא היה בהחלט אבן דרך משמעותית בסיפור הזה. אוקיי, ועכשיו, אתה יודע מה, אני אשאל אותך עוד איזשהו משהו, נותר לנו קצת זמן, איך ההתמודדות שלכם עכשיו בתקופת הקורונה? אנחנו יודעים שבכל זאת אתם קצת חסרים שם בתשתיות, יש לכם קצת, יש לכם את האפשרות להתמודד עם המגפה? תשמע, חסרים בתשתיות זה הגדרה קשה, אני בדיוק עכשיו חוזר מחיסון שני, ואני חושב שרוב האנשים שאני מכיר מתחסנים, או חושב, ואגב תודה לנתניהו על הדבר הזה, אין, לא מרגיש שיש איזשהו קושי עם הסיפור של התשתיות בהקשר של הקורונה. זה עוול שמדינת ישראל צריכה לפתור אותו בהקדם האפשרי. יש עשרות אלפי אנשים שחיים בלי תשתיות מתאימות ולא מוסדרים כשמדינת ישראל שלחה אותם למקומות האלו וצריך לפתור את זה. אבל ברוך השם, בקורונה לא הייתה לזה המון משמעות. יש לזה משמעות כל פעם שיש קור או חום והחשמל קופץ, כשאין מים זורמים פתאום, דברים כאלה. טוב, צבי סוכות, תודה רבה לך. אני מקווה שבאמת אנחנו נראה פה איזשהו שינוי ביחס אליכם, ומאחל לכם בכל מקרה גם הרבה מאוד בריאות. תודה. כל טוב, יום טוב. טוב, עכשיו לעניין האחרון שלנו להיום. הרוקי הישראלי דני אבדיה הצטיין הלילה במדי קבוצתו, וושינגטון וויזרדס, בניצחונו על אלופת ה-NBA לוס אנג'לס לייקרס. אבדיה סחט מחמאות על משחק ההגנה מול אברון ג'יימס על תרומתו ברבע האחרון. כמו שתן לראות בציוט של הקבוצה בעברית, אבדיה קלה 8 נקודות ברבע האחרון, ואסף 8 ריבאונדים ב-23 דקות משחק. פרשן הכדורגל, משה פרימו, צייץ בעקבות המשחק של אבדיה, קמתי עכשיו, אני כבר קולט מה הולך להיות היום עם דני אבדיה, לא רוצה לפגוש אף אחד שקשור לכדורסל, יום טוב לכולם. כן, הוא יותר בעניין של כדורגל. ושיית הרשת, יותם זמרי, דווקא התייחס לשדרנים האמריקאים. הוא כתב, דני אבדיה, אחלה, אבל כל השדרים האמריקאים שמתאמצים להכניס מושגים יהודיים לתיאור מהלכים שלו עולים לי על העצבים. היום זה היה, יש לו קני דלח, מחר שמישהו יעשה עליו פאול, השדר יגיד, רשעים ארורים. כן, יכול להיות שצריך להוסיף לזה איזשהו מבטא.
דווקא בביטויים מעניינים לדעתי, ואנחנו כמובן בכל מקרה מאחלים לדני המון בהצלחה בהמשך הקריירה שלו. זהו, עד כאן להיום שלוש ברשת, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה, מיד אחרינו 20 לייבים, איתמר פליישמן, שלוש ברשת, להתראות.